שלום, ערב טוב. יישר כוח למתן על הדברים החשובים והמרגשים. האמת היא שאני מתרגש לעמוד פה, לראות פה עשייה וציונות. אני בדיוק מגיע אתמול מכנס שהתרחש לא רחוק מכאן, בפינה הירוקה, בפארק הירקון. כנס שעסק בשמיטה ישראלית, וכמו הכנס הזה, הביא תחת הכנפיים הרבה מאוד ארגונים, דתיים, חילוניים, ארגונים חברתיים שונים, בשביל לראות איך אנחנו ביחד בונים כאן שנה של... שוויון, של חירות, של זכויות, של ערכים, מהות, משפחה. היום להיות כאן ולראות עשייה ציונית של כל כך הרבה ארגונים טובים וחשובים, הדבר הזה מרגש, מחמם את הלב, אז יישר כוח, כל הכבוד למארגנים, לאם תרצו ולכולם. אני בדקות הקצרות רוצה לחלוק נקודה שאולי ליהדות יש להוסיף לכל השיח הזה של הזכויות. הנקודה הזאת, אני רוצה דווקא להתחיל אותה משני סיפורים, שתי דמויות שמופיעות בפרשה הקודמת ובפרשה הקרובה. אנחנו נמצאים בדיוק בתפר, במעבר שבין יוסף למשה, בין סוף ספר בראשית לתחילת ספר שמות. יש פרשה שהיא פחות מוכרת, על האופן שבו יוסף ניהל את כלכלת מצרים. מדומני שמהפרשה שם אפשר ללמוד פרק על מה זה זכויות אדם. אנחנו מכירים את כל הסיפור על הרעב. למה במצרים כבד הרעב, אין להם לחם? יוסף מלקט את כל הכסף שנמצא בארץ מצרים, וככה אנשים קונים שנה ראשונה, שנה שנייה, אבל אחרי כן אין להם כבר כסף, הם משתמשים בכל המקנה וכולי. ואז הם באים אל יוסף בבקשה, הם אומרים לו, לא נשאר לפני אדוני בלתי עם גבייתנו ואדמתנו. למה נמות לעיניך אנחנו ואדמתנו, קנה אותנו ואת אדמתנו, ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה. אם הקשבתם טוב לניואנסים, הם כל הזמן שמים אותם ביחד עם האדמה, הם רוצים להימכר עם האדמה. יוסף מסכים לקנות רק את האדמה, ויקן יוסף את כל אדמת מצרים. הוא לא מסכים לקנות את האנשים אלא רק את האדמה. יוסף מחוקק חוק נגד עבדות, וישם אותה יוסף לחוק עד היום הזה, ולא פלא שכשקם מלך שלא יודעת יוסף, מתחילה העבדות במצרים. מה הסיבה? למה יש במצרים חיידק כזה שהם רוצים להיות עבדים? התשובה שמביאים הפרשנים, זה מה שהיינו מגדירים בעברית של היום ראש קטן. אין שכל, אין דאגות. העבד יודע שכל מה שהוא צריך זה את האוכל, את המזון, אין לו אחריות לשום דבר. יוסף הוא איש של חלומות. הוא מנסה לחנך את מצרים שחברה יכולה להתקיים רק אם כל אחד יש לו חלומות. אם כל אחד הוא עבד ולא אכפת לו מהזכויות שלו, אלא רק, הוא, רק הקיום בלבד, החברה הזאת לא תתקדם לשום מקום. וזה מה שקורה בתחילת ספר שמות. שחוזרת העבדות לאותה ממלכת עבדים, ומי מצליח להוציא אותנו משם? היחיד שהוא בן חורין. היחיד שהוא מגלה אחריות, מה קורה למשה כשהוא גדל? ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. הוא לא מסוגל לראות מישהו סובל. הוא לא מסוגל לראות מישהו שמקופח, שאין לו מקום בחברה, שהוא עבד. וכך מתחיל הסיפור של יציאת מצרים, של היציאה מאותה מנטליות של עבדות, ההבנה שכל אחד הוא בן חורין ולכל אחד יש זכויות. וזה קודם כל הבסיס שממנו יצאנו, לחנך אותנו דרך שני המנהיגים הללו, יוסף ומשה, מה, מהי חירות, מהי חברה, איך לכל אדם יש זכויות. אף אחד הוא לא עבד, אנחנו עם של אנטי עבדים. ודומני שאולי הנקוזה הזאת יכולה לתת לנו עוד נופך בתפיסה של היהדות. מחד, היהדות מדברת על הרבה מאוד על זכויות. יש בהלכה היהודית עניינים של זכויות עובדים, בנישואין, זכויות של בעל, של אישה, של ילדים, יש הרבה מאוד זכויות. אבל שיח הזכויות הוא נובע בראש ובראשונה משיח של חובות. מה החובה שלנו? מה האחריות שלנו? כפי שראינו גם כאן. כשיש חברה שצומחת ומתפתחת מתוך תפיסה של ערבות הדדית, שאנחנו משפחה, אנחנו קהילה, לא אינדיבידואלים של חייה ותן לחיות, שכל אחד דואג לזכות שלו, זה חשוב, אבל צריך בראש ובראשונה להתחיל משיח החובות. הרמח"ל רבי משה חיים לוצטו, אחד מהספרים הידועים שלו, שנקרא מסילת ישרים, פותח את הספר במשפט הבא: יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, לידע מה חובתו בעולמו. כשאדם יודע מה החובות, הרבה יותר קל למצוא את הזכויות. כששיח הזכויות מתחיל מהחובות החברתיות, אם לדוגמה מדברים על זכויות הקשיש, אם אני מתחיל... מצווים של כבד את אביך ואת אמך, והדרת פני זקן, צווים מוסריים, צווים שבאים מלמעלה, מקוד אתי. ממילא לא צריך כבר לדאוג לזכויות, כי החברה דואגת לזכויות מכוח האחריות של כל אחד ואחד, כל אחד דואג להוריו, כל אחד דואג לקשיש שחי לידו, משום והדרת פני זקן. זה מביא אותנו לשיח הרבה יותר עמוק, הרבה יותר משמעותי. אני חושב, אני שמח שיש כאן, ובחרתם לשים גם נציגים של היהדות, גם נציגים של דתות אחרות, כי דומני שהשיח הזה הוא בראש ובראשונה שיח שבא מערכים, משורשים, מהיסטוריה. מצו אלוקי שמצפה מאיתנו לחיות כחברה שלמה, כחברה שיש בה ערבות, כחברה שכולם ערבים זה בזה וערבים זה לזה. ואם נצליח להכניס את השיח הזה בתוך החברה, זכויות שנובעות מתוך החובה, החובה שלנו כחברה, כמדינה, כמשפחה, כקהילה, כאינדיבידואלים, יהיה לנו הרבה יותר קל לתקן את כל מה שצריך תיקון בשיח הזכויות. ומתוך זה נוכל להגיע לשיח זכויות עמוק, שיח שלא בא רק לבדוק איפה המק... איך כל אחד מצליח להסתדר ולשרוד, כי לשרוד זה מנטליות של עבדים, אלא איך אנחנו מצליחים לעשות את זה ביחד, כעם, כקהילה, כחברה. מתוך החובות נוכל למצוא את הזכויות. תודה רבה, יישר כוח למארגנים וחוטג'. אני מתכבד להזמין לבמה את האב גבריאל נדף.